вполне желательно. К сожалению, которого он друг не прилагал. Прямо скажем. אבא יקר שלי, הנה הגיע עוד יום הולדת, הגיע הרגע שאתה גדל בעוד שנה. עוד מעט אני אגיד לך מזל טוב, אבל קודם כל אני רוצה לספר עד כמה אבא מדהים אתה. עד כמה אתה דואג, שואל, מתעניין, וזה ממש לא מובן מאליו. אני כבת שלך גאה שיש לי אבא כמוך, אבא הכי מצחיק, הכי רגיש שיש. אז אבא אלוף שלי, קודם כל מזל טוב, עוד 120 שנה ויותר, תישאר כמו שאתה, ואל תשתנה אף פעם, כי ככה אני וכולם פה מאוד אוהבים אותך. תשמור על משה, שתמיד תעלה לך חיוך על הפנים היפות שלך. אוהבים הכי הכי בעולם, סתיו ואנית. Thank you.